חם, קיץ זה חם ושימוש רב במזגן, ובדיוק בשביל זה הזמנו כאן לאולפן את משה כהן, סגן לעניינים טכניים במחוז ירושלים של חברת החשמל, שיספר לנו מעט כיצד לחסוך, כיצד לחסוך בשימוש בחשמל, וגם קצת נעלי בטיחות בחשמל. שלום לך. שלום, צהריים טובים לך, שי, ולכל הצופים. תודה רבה. תגיד לי, שאתה מטפל בתקלות ועניינים של חברת חשמל, אני מאמין ש... צריכת חשמל זה משהו שהוא די נוגע לכם, בעיקר ל... בוא נסר את השאלה אחרת. מה עם המכשירים הכי זוללים חשמל בבית? ככלל, המכשירים הזוללים חשמל ביותר בבית הם חשמלים, הם מוצרים או הציוד שיש בו גוף חימום. כמו מדיח כלים, בוילר ודברים מהסוג הזה, מזגן כמובן. דברים שיש בהם גוף חימום הם בדרך כלל זוללי חשמל ניכרים. גם מכונות כביסה, אני מאמין שגם... מכונות כביסה, מדיחי כביסה, כן. אלה המכשירים שבעיקר עושים לנו את הבעיות העיקריות בחור הגדול יותר בכיס. כשאתה קונה היום מזגן, במה אני צריך לשים לב? לאיזה פרטים אני אמור לשים לב יותר מאשר דברים אחרים? דבר ראשון, צריך להתאים את גודל המזגן ואת ההספק שלו לחלל שהוא אמור לקרר או לחמם בחורף. היעילות האנרגטית של מזגן היא מאוד מאוד חשובה. היום כל מוצרי חשמל המדורגים, בדירוג של בין A ל-G, ובכל שבעת הדרגים האלה, A זה הדירוג האנרגטי הגבוה ביותר, וכדאי לרכוש מוצרים ברמה הזאת. כדאי להתקין את המזגן גבוה ככל שניתר בחלל הפתוח, שלא יהיו לו הפרעות. כדאי מאוד, חשוב מאוד, לנקות את המזגן מדי פעם. דרך אגב, גם את הנושא של המדחס שנמצא בחלק האחורי של הבית, או מחוץ לבית, חשוב מאוד איכן להתקין אותו, שהוא לא יהיה חשוף יותר מדי לשמש, אבל מצד שני, הוא גם הוא צריך עברור וזרימת אוויר פתוחה. כשאתה מתכוון לנקות מזגנים, אתה מתכוון להוציא את המסננים ולנקות אותם, ולשטוף או לנקות ולהחזיר חזרה. זה הטיפול החודשי, נקרא לזה. זה הטיפול החודשי הבסיסי, וגם את הצנרת שמנקזת את המים החוצה בקיץ, חשוב מאוד שתהיה פתוחה, אחרת עלולה להיווצר הצפה בבית. האם יש מיקום מיוחד שאתה ממליץ, שאני במקום בו שהוא יותר מומלץ מבחינתך להתקין מזגן? כן, מאוד חשוב גם המיקום של החלל. אם זה חלק דרומי בבית או צפוני בבית, צריך להתייעץ בעניין הזה עם מתקין המזגנים. אבל המזגן אמור להיות בחלק העליון של הקיר, עם פתחי עברור כלפי מעלה, כי כך האוויר יש לו סירקולציה טובה יותר, האוויר החם עולה כלפי מעלה, האוויר הקר יורד כלפי מטה, ויש לנו סירקולציה טובה. זה מוסיף ליעילות של המזגן. זה בעצם חלק מהשאלה הבאה שלקחת לי. דרך שימוש מומלצת מבחינתך למזגן, גם מבחינת טמפרטורה? טמפרטורה רצויה למזגן 25 מעלות. וזה מספיק. אנשים לפעמים מרימים גבה, אבל זה בהחלט מספיק. אני רק רוצה להדגיש בעניין הזה שכל טמפרטורה שהיא פחות, מעלה אחת פחות מ-25 מעלות, עלולה להגדיל את צריכת המזגן ב-5%. ובאופן מצטבר, במיוחד פה בעיר מעלה אדומית, שאנחנו מפעילים מזגנים למשך חלק ניכר מהיום, כמעט כל היום, זה מאוד חשוב, כי זה עניין של מצטבר. וכשאנחנו מדברים על בטיחות בחשמל, אנחנו יודעים כמה שזה מסוכן מצד אחד, וכמה שאנחנו לא יכולים בלי חשמל מצד שני. למה בעצם חשמל הוא כל כך מסוכן? כן, החשמל הוא מאוד מסוכן בגלל שהחושים שלנו לא שולטים בו. אנחנו לא רואים אותו, אנחנו לא שומעים אותו, ואנחנו גם לא יכולים לטעום אותו. ולכן הוא תמיד בא בהפתעה, ומכאן מידת הסכנה הגדולה שתמונה בו. בנוסף, חס וחלילה כשקורית ומתרחשת התחשמלות, מהירות הזרם שזורם דרך הגוף המחושמל היא מאוד מאוד גבוהה, אין זמן תגובה, אי אפשר להגיב, אי אפשר להתנתק, והתוצאה יכולה להיות הרת אסון. ואם אנחנו מדברים על ילדים שהם פחות זהירים או פחות יודעים מה הסכנות מחשמל, מה אתה יכול לייעץ להורים? איך להישמר או איך להדריך את הילדים? אז ראשית, בעניינים האלה, בכלל, בכל הנושא של חשמל, זה ראשית מחשבה, ראשית מעשה, מחשבה תחילה. צריך גם לדאוג, הורים, אני מזכיר להורים שחלה עליהם חובה לבדוק את תקינות מערכת החשמל לפחות 1 ל-5 שנים בבית, גם בחדרי המדרגות, ולראות שכל המערכת תקינה. בנוסף, לקחת את הילדים ולהדגיש להם, חשמל זה לא משחק, מחוץ לתחום. בחשמל לא עושים ניסויים, גם אם ראינו את זה במעבדה בבית ספר, וגם אם ראינו סרטים, לא עורכים ניסויים בחשמל, לא מאלתרים בחשמל. צריך לראות שכל המתקנים והציוד בבית הם תקינים. השקעים שלמים לא נשלפים מהקיר. התקעים של כל המכשירים שהם נשלפים, הם תקינים, החוטים שנכנסים למכשיר מצד אחד ולתקע מצד שני. אבל פה הייתי רוצה להדגיש משהו שהוא מאוד מאוד מיוחד לקיץ. אנחנו יודעים ששמש ומים זה שילוב מנצח בקיץ. אבל חשמל ומים זה שילוב שעלול להיות קטלני.
ברגע שהורים עושים כל מיני בריכות מחוץ לבית, בגינה, להרחיק מהמקום הזה כל דבר, כל ציוד חשמלי, לא למשוך לשם קבל מעריך, לא להביא לשם מעבררים או כל מיני תאורות, לא באמבטיות ולא ליד מתקני מים. יש גם סכנה גדולה גם במשאבות, שלמרות שהן מאוד בטיחותיות והן אמורות להגן עלינו, אבל לפעמים, בלי לשים לב, אתה יכול, המשאבה יכולה להתקרב מאוד למים, או להירטב, או בכלל להיכנס תוך המים, בכלל יש להימנע, ברגע שנכנסים למים, פשוט לנתק את המשאבה, שלא יהיה מקור חשמל קרוב למקור המים. נכון, מאוד שי, זה מאוד מאוד חשוב. שאלה אחרונה, בחודש האחרון חברת חשמל השיקה אפליקציית סלולר שבה אפשר להתעדכן בצריכת החשמל, הארצית יש לומר, אתה יכול להרחיב לי בקצרה לנושא? כן, האפליקציה מיועדת למכשירי טלפון ניידים חכמים, אפשר להוריד אותה על ידי הקשת חברת החשמל, מילים חברת חשמל, או בגוגל פליי או באפ סטור, תלוי במכשיר, ושם אפשר לראות מעבר לצריכת החשמל ומפלס החשמל, אפשר גם לראות אם יש תקלות באזור, יש מחשבון צריכה שיכול לעזור להורים לרכוש מכשירים ולדעת במה הצפי של הצריכה שלהם. אנחנו רוצים להודות לך על זה שהגעת לאולפן והארת לנו את הבטיחות בחשמל וגם איך לצרוך נכון יותר ופשוט שחב לנו פחות בכיס בשלט חשמל. תודה רבה לך. תודה וקיץ טוב. משה כהן, סגן עניינים טכניים במחוז ירושלים. תודה רבה. תודה.